אם תסתובבו היום ברחוב הספורטיבי ותשאלו מי מקבוצות ליגת העל תרד ראשונה לליגה הלאומית, סביר להניח שיותר מ-90% מהאנשים יאמרו הפועל אשקלון. הקבוצה של יובל נעים סוגרת הטבלה, לא מתכוונת להרים ידיים. היום היא מגיעה למשחק מול הפועל כפר סבא, שאחרי 3 תוצאות תיקו ברציפות, אחרי משחק טוב בשבוע שעבר נגד מכבי תל אביב, שהסתיים ב-1-1. מימר שומר על מערך 5 שחקני ההגנה, היום הפתעה, צ'יבוטה המאכזב בחוץ, רן יצחק פותח על חשבונו. יצרין, חוזז, כדור טוב ללינגנה, יכול גם לבעוט מכאן, זה מה שהוא עושה. כן, אבל לדעתי הוא מהיר לבעוט. עוד כדור עולה למעלה, עוד נגיחה, ועכשיו השער, לא! רן קדוש! בהתעופפות ככה עם הרגליים, לוקח שער בטוח של לינגנה. גם טגו מצטרף ורוצה את הכדור אליו, פשוט מתחנן לכדור אליו. רז מאיר לא רואה אותו, הגבה. חוזס ניסה לבעוט מהאוויר. אולי יש שם עבירה ליאור לוי, לא אומר ברגר, וזה הצלה מהקו. אשקלון כאן בעוד הזדמנות לעלות ל-1-0. מטוביץ' עם ההגבה פנימה, היינוק בה. מסוכן. הצליח להיות ערני ולהדוף. יצחק, הולך על הביתה, היינוק בה עם עדיפה יפה. ברוך הבא להפועל כפר סבא, 54 דקות, והנה הביתה הראשונה של הירוקים מכפר סבא. אז מי? משאיר את זה ללינגנה, ראינו אותו בועט גם מקודם בחצי הראשון מהעמדה הזו, משאיר את זה לחוזז, הולך על ביתה, קדוש עודף. סוף סוף ראינו את הרגל השמאלית של מתן חוזז, הכל כך מוכרת לנו מהליגה הלאומית, רז כהן. כדור טוב! מה עושה אלבז? מחמיץ! עומר פדידה עם כדור גדול, ואלבז... תשמע, הוא מחמיץ... לא שם את הראש! שער, שער בדום. כדור ארוך, מגיע לצ'יבוטה, תראה כמה הוא פנוי, דילמוני עושה עכשיו את העקיפה, צריך ללכת הכדור אליו, צ'יבוטה שולח את זה טוב! משחק כדורגל לא טוב, 0-0, מאכזב מאוד בין הפועל אשקלון להפועל כפר סבא. שרון מימר עם תיקו רביעי ברציפות, אשקלון עם הנקודה הזו נשארת במקום האחרון.